יש להניח שמעתה יהיו לנו גם קצת שותפים לצרות. כוונתי למבקרים, פרשני ספרות, מורי ספרות, שיתחילו לעיין בספריו ויעמדו בפני שאלות שעמדנו גם אנחנו, ושמחמת היותם לא קרובים למקור, תהיינה צרותיהם גדולות עוד יותר. לפרש את עגנון ולמצוא את סוד, למצוא את פתרון סוד חידותיו, שהוא אוהב כל כך לחוד לקורא. ודאי גם שם יהיו פירושים שונים שהוא עצמו ימצא שאינם נכונים כל כך, אבל בסופו של דבר הספר משיצא מידיו של הסופר נעשה לקניינו של הקורא ושל, ושל המפרש, ומה שאפשר להוציא מתוך ספר לא פחות מזה אפשר להכניס לתוכו. ועגנון עצמו באחת השיחות אמר שאומנם לפעמים רואה הוא פירוש והדבר איננו זה שחשב עליו, ואף על פי כן יפה הדבר, ולפעמים אין הוא עצמו יודע אם חשב עליו או לא חשב עליו. אבל ודאי תהיה גם שאלה זו, איך לשבץ בספרות עולם סופר זה שכל כך איננו דומה לסופרים אשר אותו קהל חדש יקרא אתה את עגנון, וכבר החל לקרוא את עגנון בתרגומים היפים החדשים, סופר שכל כך איננו דומה לספרים שקהל זה רגיל בו, איפה מקומו בספרות העולם? ולי נדמה שהתשובה על השאלה הזאת איננה קשה, ושאפשר על נקלה בעצם לראות אותו גם בפרספקטיבה הגדולה הזאת של הספרות העולמית. היינו, הדבר איננו עניין של השפעות, שסופר זה דומה לסופר אחר, שיש משהו בתוכן ספריו המזכיר איזה ספר שאנשים רגילים אצלו. זהו עניין שבני אדם נעזרים בו כשאינם יודעים מה לעשות עם הסופר עצמו. כל סופר גדול הוא דמות לעצמו, בזה אין שום ספק. אבל בכל זאת, אילו ניתן לי לציין בקווים גדולים טיפוס מסוים של סופר בעולם, נדמה לי שלא הייתי מתקשה בזה כל כך. והשאלה היא כלל לא בזה אם עגנון קרא באהבה יתרה את הסופרים האלו או לא. והשאלה, כדרך שאמרתי, איננה שאלה של השפעות. אבל יש כמה קווים גדולים בספרות, בדורות שונים, בשפות שונות, שהם מעוררים בנו במובן מה אותה אסוציאציה עצמה. הייתי אומרת דברים בצורה סכמטית מאוד. הטיפוס ההומרי, היינו אומרים הומר, גוטה, טולסטוי. אני רואה לפני עוד טיפוסים, כל השוני וההבדל שבין הסופרים הללו, הטרגיקונים, היוונים, דנטה, דוסטויבסקי, ועוד, כן, אני קוראה רק בכמה שמות. ויש עוד סוג אחד שאני חושבת שעגנון בהחלט סופר מסוג זה. זהו סרוונטס, לורנס סטרן, גוגול, עגנון.
אני אינה ניקורה בכל השמות האלה, בכל השמות של הסופרים משתייכים על הטיפוס הזה, אבל זהו הטיפוס של הסופר. בתולדות הספרות העברית היו נוהגים בדרך כלל להשוות את מנדל לסרוונטס בגלל מסעות בנימין השלישי. אבל לדעתי אין מנדל דומה לסרוונטס. היינו בניין היצירה, יש בו איזה דמיון. מהלכים אנשים, יש אחד חולם והשני הרבה יותר קשור לעניינים של אדמה, דון קיחוט, סנצ'ו. אבל הדמיון איננו אלא חיצוני. אם להביא דוגמה מסוג אחר של יצירה אומנותית, הרי דמיון העלילה ואפילו הטיפוסים, הוא כמין הדמיון של איקונוגרפיה קבועה, נאמר בציור. אם מצייר את הבשורה, צייר מן הרנסנס האיטלקי, או מצייר אותו מישהו מארצות השפלה, הרי זה דומה בנושא, לפעמים בקומפוזיציה, אבל היצירות שונות בתכלית. אני חושבת שמנדלה לא היה לו דמיון לסרוונטס מאותה סיבה שמנדלה היה בעיקרו, בנטייתו, בראייתו את העולם סופר נטורליסטן עם נטיות דידקטיות מסוימות. מה שיש בעגנון מהסוג הזה שאני אומרת, סרוונטס, לורנס סטרן, גוגול, זה הצירוף של חשק גדול לספר סיפורים עם דמיון לא ריאליסטי המסתמך על דברים שהם ממעמקי המציאות שהם חיים בהם, ותמיד המשחק הזה, הקפריזה, הם כולם סופרים, כמו שבאנגלית אומרים, וימסיקל. יש להם המצאות מפתיעות, הומור מפתיע, סיטואציות מפתיעות, והשמחה הזאת לספר סיפור בתוך סיפור וסטייה מן העניין, ותמיד מאחורי העניין הזה אותה נטייה לעולם תמימי ויפה של אנשים שאינם תמימים כל עיקר, אבל היו רוצים להזדהות עם הגיבור התמים שלהם אפילו בשעה שהם מליגים עליו. אני חושבת ש רבי יוד מהכנסת קלה וחברנו יצחק מתמול של שום, יש בהם הרבה הרבה יסודות דון קיחוטי, ויחד עם זה הצד הסטירי המצטרף לדברים הללו משותף גם הוא לכל הסופרים אשר קראתי בשמם. בשעה שאני רואה אצל עגנון את הידידים הנחמדים כמו רב פייש או אותו רב גדול אשר פלטיאל בבית בעל המוזג עמד וחיכה לו ושאל לאן הלך הרב, אמרו לו לבית הכבוד, והוא עומד ומחכה. אני נמצאת באווירה יהודית מאוד, אבל באווירה זו יש איזה הדים של אותו צחוק עצמו שאני צוחקת כשאני קורא את הנפשות המתות של גוב. הדפורמציה, הקריקטורה, הסטניות שמוצאת את פורקנה לעתים קרובות בצחוק, ואותה מלאכה אשר כבר כמה פעמים הצבעתי עליה, ורבים בוודאי ביצירת עגנון, אותה אומנות שהוא אומר שהוא מחשיב אותה מאוד בסיפור לילה מן הלילות.
בעיני אני זוהי אומנות גדולה שאדם עושה דבר שמח וקולו עצב. דבר עצב וקולו שמח. בעצם יש הדברים האלה אצל הטיפוס הזה של הסופר, והם כולם בתוך הדברים מסתמכים על הוואי, על הומור בעל אסוציאציה רבה מאוד, עם עניינים אחרים שהם מחוץ לסיפור ובכל זאת שייכים להם. כולם גם קוראים פתאום לפתע, כמעט בורח מפתיע, איזה חלון לעולם דמיוני מובהק. סגנון לעתים קרובות מאוד. תזכרו את החלום של רב יודל, כשמופיעה אמו בחלום זה, ולא זאת בלבד שהיא דואגת לכסת שלו, אלא האב אומר לה, היית מרפדת את זאת בכוכבים ומזלות של השמיים. כשהוא נאור לא נשתנה העולם, ובכל זאת חלמנו רגע אחד יחד עם עגנון חלום. זה מזכיר לי שוב קצת את גוגול, את הפריצה הזאת של שלישיית הסוסים בתוך הנפשות המתות, בין הטיפוסים הארציים מאוד ויחד עם זה הדמיוניים מאוד, כמו שקריקטורה גדולה יכולה להיות דמיונית. הולכים חלומות על כוכבים ומזלות ואדמה גדולה ורחבה ושמיים גדולים מעליה. כל הסופרים האלו הם משוררים. אינני רוצה להתעכב כאן, אבל רצוני להעיר משהו על עניין אותה שריפה אשר הזכירו אותה בזיכרונות על עגנון, והוא מזכירה תמיד. ואומר עגנון שהלכו בה לאיבוד הרבה שירים שכתב, ומאז איננו כותב שירים. הרי החל מחדש, הרי כתב דברים שבפרוזה, ואל השירים לא חזר. חושבת אני שלא חזר לשירים משום שעמדו במבחן זה של התחלה מחדש. ידע שהשירה שלו היא הפרוזה. וייתכן וזיכרון נעים מאוד של נעורים עבד, ופרופסור שולם העיר קיוש וסיפר שהכיר את השירים ואהב משהו מן השירים האלה. אבל הסגנון של עגנון הפרוזאי מלא שירה לא רק במקומות של הפיוטיות הגלויה לעין, אלא באותן הנוסחאות שהוא המקפיד מאוד על סגנונו בוחר אותן כדי לבטא דברים מסוימים. אינני יודעת אם דשו מספיק, כל כך הרבה נכתב על עגנון, ואינני יודעת, ייתכן שנעלם ממני מחקר אחד אשר הייתי רואה אותו נעשה עכשיו, וזאת היא שאלת הריתמים של עגנון בפרוזה. רבים מאוד אומרים, הנה, נכון, סגנונות אחדים יש לו, אם כי יש לו סגנון יסודי שלו, שאנחנו כולנו מכירים אותו. ולפעמים הוא עובר מסגנון לסגנון, ושמעתי לו מזמן מישהו אומר, הנה, בהכנסת קלה יש מקומות שלמים או מקומות אחרים שהם מקמה. היה אולי כדאי רק רגע אחד להעיר, שלמשל הפרוזה מתחרזת ב
הכנסת קלה גם היא שני סוגים של דרך האריזה. כאשר מסתיים פרק שהם יצאו עם תפילה או ללא תקלה, זה באמת מזכיר את הסגנון של מקמה. אבל כשהוא מתחיל לתאר בהתחלה את שלוש הבנות של רבי יודל, ומדבר שם בפרוזה מתחרזת, זה לא אלחריזי רבותיי, אלה הם הבת חנים שבחתונות, וזה קשור בנושא. ואחר כך אותם הריתמים האחרים לגמרי, כמו בסיפור בדמי ימיה. היא ישבה בחלון ובגדיה היו לבנים. אין אני יכולה כאן אלא לרמז על הדברים האלה. הוא נתן בידינו יצירה גדולה ומכוונת, והעביד לא מעטים מאיתנו בחיפוש מקורות, השוואה וקריאה טובה, מה שהעיקר בעצם, קריאה טובה של טקסט. ושמענו מפי דב זדן כמה תרחו רבים על היצירה הזאת וכתבו ואספו, והמעיין לא נדלה. אנחנו כולנו נוסיף בשמחה ובאהבה לעסוק ביצירתו, ועל אותה משימה יפה, נעימה ומלאת היסוסים לגבי אלה הרוצים לא לפרש סתם אלא גם לכוון לדעתו, רצוני לומר לו תודה בהזדמנות זו.